כבר מקבלים עם ה-20? אוקיי, לא. תתקשרו איתם, תגיד להם זו הרעה שלי או של מפקד החייל לדבר. רבותיי, אנחנו חופשים על הקווים. חופשים על הקווים. לפתוח את הרדיו, להיות בהזנה הכל. אוקיי, מה קורה עם הקרב? למה עיכבתם את 113 גלימה? מי עיכב? לא יודע, מישהו עיכב אותם. ברקן, מה עם הקרב? אבל אני רוצה לדבר על דיווח נמצאים באזור הירמוק למטה. מיגים תוקפים את מגידו. מיגים תוקפים את מגידו, מי יודע? לעלות על המיגים האלה! נון מן! יש עוד מיגים ופעיד על הקרקע, המסלול אומנם מושמד, אבל יש עוד מטוסים על הקרקע. ברקן, לא מעל דמשק, על הגבול. נכון, אזור קונטרה מקסימום. יש עוד מיגים, אני רואה שמתקרבים. ניסי שניים, יכול להיות שהלך הקשר, איבדו איתו קשר ובינתיים לא עונה. קשר עין, יש איתו? לא, אין עוד. ניסי שניים, הוא הודיע שהוא פגוע ומיד אין קשר. מתי הוא הודיע שהוא פגוע? באמצע הדלתא זה היה. רוברט, תבדוק עם מוביל של כיסא. איפה זה בדיוק קרה לכיסא 2, ואם הוא קפץ? אוקיי, בסדר. לא ראו שהוא קופץ. כיסא 2 כנראה קפץ. מי? כיסא 2. כן, איפה? זה סביב הדלתא, הם כבר נוחתים, שלושתם ישנם, יש קשר איתם. טוב. רוברט, אתה מוציא הליקופטר? לא מוציא, לא מוציא, זה בדלתא. רות. נסלב, כן. מישהו נטש מערבית לאבו סוואר אחרי יציאה מתקיפה. מי זה היה? מיד טרומן 4 מנור. מי זה מדווח? מיד מריו דיווח, הוא היה מספר 3, הוא היה מוביל. ואבו סוואר בא מבנה לנחיתה בית זידלה. הוא קפץ מערבית לתעלה. מי? המנור הזה. הליקופטר מצא שברים בים, טרפדת תיגש לראות מה זה. רוברט, כן. אם יש קשר למישהו שיש לו דלק ותחמושת, נדפוק את המקם בביר אל-אבד. טוב, בסדר. הפסיק את החיפוש בעזה, הטייס נמצא במעגן של העיר, נאסף על ידי סירת. נאסף על ידי סירת דייגים? לא ידוע אם זה סירת או"ם או סירת דייגים. במעגן עזה. אבל אל תדאג, השריון בדרך. חאן יונס בידינו, כוחות לכיוון עזה ולכיוון לריש. מי זה הטייס? זה לבון? כן. לבון נמצא בעזה, עזבו אותו המצרים, אבל השריון בדרך משם. מה לעשות עם ההליקופטר? שיחזרו שניהם הביתה, כן.